היי כולם, כאן ניה פיירה, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין החמישי ל-12 2021. כלומר, אני קצת מתחילה את זה בימי שני, אבל הפעם זה לא קורה בגלל שום דבר חוץ ממשהו אסטרולוגי. כלומר, הירח החדש והירח המלא, כי אני רוצה להכניס לכם את זה בתחזית אחת. בואו נתחיל עם יום שני, החמישי לחודש. הוא יום לא קל, הוא יום אינטנסיבי מבחינה רגשית. תרחקו קצת מהרגש שלכם ביום הזה, יעשה טוב לכולנו. בערב כבר הרבה יותר כיף ונעים גם להיות ביחד וגם לתקשר עם אנשים. אז שיחות חשובות לערב. יום שלישי, השישי לחודש, הוא יום שיכול להיות קצת קצר ועצבני. כלומר, אנחנו חייבות לזכור ביום הזה, לא להיות שופטות גרועות מדי של עצמנו או של אחרים. ואת המשפט, אני חושבת, הכי שעזר לי לאורך חיי. המשפט האדיר של אלברט איינשטיין, ישנם שני דברים שאין להם סוף, הטמטום האנושי והיקום. ובקשר ליקום, אני לא בטוח. משפט אדיר של אלברט איינשטיין, ואני ככה משננת לי אותו כל פעם בראשי מחדש, כדי לזכור את זה, ולקחת את החיים האלה יותר בקלות, גם כאשר אתם פוגשות בטמטום האנושי, בין אם הוא שלכן, או של מישהו מולכן. אדיבות ורוך לזכור שגם אנחנו מטומטמות כמוהו או כמוהי לפעמים, וכמה זה נחמד שאנחנו נפגשים באנשים שבקלקולנו מושיטים לנו את היד ועוזרים לנו לעלות חזרה למעלה. אז זה חשוב לזכור ביום שלישי, השישי לחודש. ונוס, כוכב האהבה, ו מאדים כוכב האנרגיה הזכרית, נמצאים במשושה ביום הזה. זה משהו שמשפיע עלינו לאורך כל השבוע, ואין מילים טובות יותר לתאר זאת מ- Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, in every sight and every sound. זה מביא לנו את הרצון להיות בבלי, כמו בשמפניה, עם בועיות קטנות כאלה שעולות למעלה ומתפצפצות בעצמן. כלומר, זה מביא איזושהי כלילות אביבית, שלא לומר רצון להתרבות, שלא לומר רצון לשחות את החיים האלה ולהרגיש שאנחנו חיות ושמגיע לנו, ואחרי שנת קורונה האביב הזה הולך להיות חם, והקיץ נגיע באביב. או בסוף האביב, בוא נאמר זאת, לא נדבר עליו עכשיו. אז ההשפעה הזאת, אנחנו מרגישות אותה כמה ימים, נותן לנו הרבה אנרגיה ושמחת חיים. מלבד זאת, יום רביעי השביעי לחודש, בסך הכל יום מצוין בשמיים, יום עם לא מעט מזל, יום עם לא מעט אפשרויות, אם אנחנו מאמינות ומאמינים בעצמנו, להתקדם ולגדול. תעשו את זה, תשתמשו ביום הזה, יום אחלה לבקש גם העלאה במשכורת או לעשות איזושהי התקדמות מול משהו שחסם אתכם הרבה זמן. יום חמישי, השמיני לחודש, יום להכניס בו דברים חדשים אל השולחן שלי, אל היומיום שלי, אל סדר היום הזה. להרשות לעצמנו להיות גמישים וגמישות. ויום שישי, התשיעי לחודש, יום רגיש, יום שיכול להיות קצת כואב, יום שבו אנחנו מרגישים שאנחנו מתמודדים עם כוח וחוסר כוח, פוטנציה ואימפוטנציה, עונים וחוסר עונים, או און וחוסר עונים. כלומר, וחשוב מאוד לא לתת לעצמנו לברוח מן המציאות או לאמץ כל מיני דפוסים שהם לא באמת בריאים בשבילנו, כדי לשכוח מדברים שככה מכאיבים לנו. זה יום באמת להבין שמותר לנו להיות קטנים ופגועים, ושהרבה מאיתנו פועלים מתוך המקום הזה ביום הזה, ושהרבה מאיתנו יכולים לענות משם גם כן כלפינו כשאנחנו לא התכוונו לרע. ולכן בכלל, ככה, והאנרגיה הזאת של ההתמודדות מול האון והחוסר אונים, הכוח והאין כוחות, היכולת והאין יכולת, היא השפעה מאדים במרובה לנפטון. דיברתי עליה בסרטון הקודם, שהנה היא מגיעה במלוא עוצמתה, והיא תהיה איתנו עוד שבוע לפחות. ככה, take it easy, כמו שנאמר, לאורך כל התקופה הזאת. יום שבת, העשירי לחודש, גם מרקורי במשושה לשבתאי, וגם ונוס במשושה ליופיטר. שתי השפעות שיהיו פה לכמה ימים לפחות, קדימה ואחורה.
הן השפעות מאוד חיוביות. מרקורי שבתאי גורם לצדק לעשות, גורם לדברים לאמר בצורה מובנת, גורם לדברים שלנו להיות מושתתים גם כן על דברים שהם מבוססים, ולהביא ערך לתוך החיים שלנו תכלס. Bringing home substance and satisfaction. כלומר, זה מייצב גם כן מערכות יחסים עם הסביבה, וזה גורם להם לתפוס משהו הרבה יותר מקורקע, הרבה יותר מיוצב. גם המילים שלנו, גם התקשורת שלנו. ונוס במשושה ליופיטר, זה מצוין למערכות יחסים, וזה מצוין לכסף, וזה מצוין להנאה מהחיים, וזה מגביר את כל הדברים האלו, וזה יוצר התרחבות יופיטריאנית בכל המטרות הוונוסיאניות. וזה גם אספקט שהוא מאוד פופולרי, הוא מאוד חברתי, כלומר הוא לא מערב אותנו לבד, זה בדרך כלל אנחנו ועוד אנשים, אז זה הופך להיות זמן יותר סוציאלי במהות שלו. יום ראשון, ה-11 לחודש, הירח במשושה לשבתאי ועל מרקורי. יום מעולה לתקשורת, יום מעולה לנושאים של קריירה. ויום שני יש לנו ירח חדש בשמיים. הימים שלפני הירח החדש, היומיים לפני והיומיים אחרי, וכמובן הזמן של הירח חדש, זה זמן של החתמה אנרגטית למחזור הירחי החדש. מה שאנחנו מרגישות ב 48 שעות האלה של הירח החדש, נגיד 24 לפה, 24 לפה, אבל אני לפעמים שומרת כבר יומיים לפני, יומיים אחרי, נשאר איתנו במחזור הזה של החודש הקרוב. ולכן, שימו לב שאתם בזמן הזה באמת אוכלים אנרגטית ומסביבכם ובראש מנטלית ורגשית דיאטה בריאה כמה שניתן ושמחה כמה שניתן. ובזמן הירח החדש הזה, בזמן הירח החדש הזה, ונוס, כוכב מערכות היחסים, תעשה מרובה לפלוטו, השליט של מזל הקרב. זה יביא אינטנסיביות ומיניות לתוך המערכות יחסים שלנו. זה יכול להביא שינויים אינטנסיביים באפשרויות כלכליות. כלומר, זה זמן שאפשר להרוויח כסף, זה זמן שאפשר גם להפסיד כסף. זה זמן שטוב קצת לקחת בו סיכונים, אבל לא סיכונים יותר מדי גדולים כמובן. אז כל זה מתרחש בזמן הירח החדש. בזמן הירח החדש שנמצא במזל את הלב ומביא לנו הרבה מאוד אנרגיה אל השולחן, הרבה מאוד רצון עוד פעם להצליח להוציא את האינדיבידואליות שלנו החוצה בצורה אותנטית, להיות נאמנים לרצונות שלנו וליהנות גם כן ולכבוש. זה בסך הכל זמן מאוד מיני בשמיים, ואני מתכוון לזה לא רק במובן המיני הקלאסי. כלומר, יש פה משהו פורה, משהו שיכול, פעולה שיכולה להביא לכדי פריון. כלומר, אנחנו יכולים להיות שקועים בזריעה של פרויקטים חדשים בחיים שלנו שיניבו פרי בהמשך, שיוולדו אל העולם בהמשך. באמת יום עם הרבה מאוד אנרגיה, רק בערב כדאי מאוד להשכיח קצת מהאנרגיה הזאת ולא להיות אובססיביים וקומפלסיביים לגביה. זה כל מה שהיה לי להגיד לכם הפעם. כמובן לקורסים, לקריאות ולשיעורים פרטיים, מוזמנים לפנות אליי, כי אני הפיילר שנחיה הרבה ונשגשג, נתראה.